הרוח, כתבה ריקי זקן. זהו קולה של הרוח, החודרת דרך החלון. הרוח החליטה היום לא לישון, דופקת על כל חלון. נושבת, אומרת שלום. זהו קולה של הרוח, מתפזרת ונושבת לימין ולשמאל ולא עוצרת. ואני מחכה שהרוח תלך לנוח. והרוח נושבת ונושבת ואיננה מתעייפת. זהו קולה של הרוח, החודרת דרך החלון. הרוח החליטה היום לא לישון, דופקת על כל חלון.